חיובים, פרק 49, אוטוטו חוגגים יובל. איך נחגוג? פה, איך נחגוג? אתה תגיד לי, אתה okay. פה, אני אחריך, מה שאתה אומר אני עושה. איתי פה באולפן, יעקב מאיר כמובן, אהלן יעקב. אהלן גיל, מה קורה? בסדר גמור, והיום אורח שהוא נעשה גילוי נאות מראש, שהוא חבר מאוד טוב ואני מאוד אוהב ומעריך, אבל עדיין אם יהיו שאלות קשות אנחנו נשאל אותך, אז עודד שעשוע. אני לא רוצה להגיד, תגיד שלום. היי, מה העניינים? אני לא רוצה להגיד, מה היית, מנכ״ל או יושב ראש? מנכ״ל. מנכ״ל. מנכ״ל הארגון, אסביר גם למה מנכ״ל ולא יושב ראש. מנכ״ל ארגון השחקנים. כן, אני לא רוצה, כי כאילו אני מרגיש שהוא, אנשים שוכחים, בגלל כל הסיפור שהיה עם הארגון שחקנים, בוא נה, שחקן. שחקן שחקן, וגם זכיתי להיות, לראות הגב שלו עונה שלמה. אז עודד, תודה רבה שבאת. תודה רבה שהזמנתם אותי. דיברנו לפני, אבל איך עבר אוגוסט? ילדים, עניינים? עבר. היינו בעשייה. אני חייב להגיד שהזמנים שלי עם הילדים שלי, אני יודע שזה מרגיז הרבה מאוד אנשים, אבל אני נהנה. ואני אוהב את הזמנים האלה, ואנחנו עושים חיים. אז היה לי כיף. יופי, טוב לשמוע. כי לי לא היה כזה כיף, אבל סבבה, כל אחד בעניינים שלו. הנה, הצבנת את גיל. לא, לא, משהו, אני לא, אני רגוע. אנחנו בספר, אני מקבל, אני מקבל הרבה ביקורת על האהבה שלי להיות. על הווי, על הווי. מי שעוקב בסטורי יודע. אתה שולחים לך הודעות נעצה. כן. בוא נתחיל עד באמת ארגון השחקנים שעכשיו הודעת על עזיבה. אז אני רוצה לפני שתסביר למה עזבת. בוא נספר קצת על העשייה, כמה זמן זה היה? כמעט 4 שנים. כמעט 4 שנים, כן. עבר מהר. נכון, זה גם היה איזה ספטמבר כזה, נובמבר כזה, משהו שם. אני לא זוכר בדיוק מתי נכנסתי. אני זוכר שהיה באזור החגים פלוס מינוס. אפשר לבדוק לפי ה... זה, אתה היית הכתבה הראשונה שלי. אני זוכר שאחרי אחד המשחקים בגביע ווינר, זה היה בדרייבין, כמו ששנה בכלל קבוצת שלמה, דיברתי בחוץ בטלפון, קבעתי איתך שאנחנו... זה היה חודד. היה איזה סיפור קצת, אני אתן רקע מאחורי הקלעים. היה את כל ה... אני חושב שזה הגיע קצת אחרי ה... זה הגיע אחרי השנה אחרי השביתה ההיא הראשונה. שנה אחרי השביתה וכמה חודשים אחרי העניין עם הקורונה, שזה היה כאילו אחרי תחילת הקורונה כבר. כן, זה היה בקורונה? אחרי. וואלה. כבר עשיתם הסכם קורונה. לא, רגע, לא מסתדר לי עם השנים. זהו, לא, זה פחות. פחות, לא, אני חושב אחרי זה בקורונה. בקיצור, אנחנו רצינו... הגענו למצב בארגון, אני אומר, אנחנו תחת זה היה רק ברטימור ואני לדעתי, ויערה יצחק עם התות של הבנות. כן. קצת לעשות שינוי בארגון, כי לא היה באמת ארגון, והרגשנו שמה שקורה כרגע לא עוזר ולא תורם לאף אחד, וגם ככה יצא שם רע לשחקנים, תקשורת, עניינים, שזה גם משהו שהפריע. ניסינו לעשות לייצר איזה שינוי, אז באנו לניר, ואמרנו, תקשיב, בוא, הגיע הזמן להחליף פה יחסי הכוחות, הייתה קצת התנגדות נקרא לזה, אבל בסוף הם הבינו שמטרתנו, לכולנו יש את אותה מטרה. השיחה הייתה מול ניר ומול שימון, אגב, אמסלם, ואז הם יצאו עם איזשהו מכרז, או לא יודע מה זה היה, הצבעה. כן. ועלו לנו כל מיני שמות, אגב. ועודד, לדעתי, אבי, נכון? אבי בן שימול היה... אבי בן שימול זה שאלת השם שלך? או פניני. כן. לדעתי, או פניני או אבי. שניהם, כי שניהם היו מאוד מעורבים, והגיעו את עודד ועודד הסכים ואמרנו, יאללה, ברכה. תסכם לנו קצת 4 שנים האלה, אני יודע שיש לנו הרבה נקודות שצריך לגעת בהם, אני גם הייתי מבפנים מעורב, אז אני עוד יותר יודע מה היה שם, וכל פעם הייתי שלח להודעה, כל הכבוד אחי, באמת, יש לך סבלנות לדברים האלה, שתהיה בריא, אז בואו קצת תסכם לי את 4 שנים. אז ככה, קודם כל אני אתחיל בזה שהתפקיד הזה הרגיש לי מההתחלה שהוא בחר בי יותר ממה שאני בחרתי בו. הטיימינג שזה הגיע, בנקודת זמן של החיים שלי. זה היה מאוד מאוד מיוחד איך שהשתלשלו הדברים למצב הזה שאני באמת אומר לזה כן. אני עברתי המון המון דברים אישיים בתקופה הזאת, שאחד מהם זה היה הפרישה מכדורסל וגם בגירושים ומלא מלא דברים אישיים שעברתי שם, ופתאום זה הגיע מאיזשהו מקום, אמרתי כן, אני לא יודע, עד היום לא יודע למה. גם אני לא, גם אני לא אבל, יודע למה. אבל זה הרגיש לי כתנועה נכונה, אני באמת, לאט לאט הבנתי, לאט לאט הבנתי שיש שם, יש לי הרבה מקום שהרצון שלי בנתינה יכול לבוא לידי ביטוי במקום הזה. אז לסכם קצת את 4 שנים האלה,
אני יכול להגיד ש... יש הרבה מה לעשות בתוך העולם הזה, בעיניי, ואני אומר את זה הכי אמיתי, ואמרתי את זה כבר להרבה מאוד אנשים, התפקיד הזה, זה אולי התפקיד הכי חשוב בכדורסל הישראלי, מהסיבה הפשוטה, שזה המקום היחיד שדואג באמת לשחקן הישראלי, וכשאני אומר השחקן הישראלי, אני מתכוון ל-30,000 ילדים שמתחילים את, את המשחק, שמכירים את המשחק הזה, ורוצים לשאוף לאנשהו, אין אף אחד שדואג להם, ואני אומר את זה ממקום שהיה בכל הישיבות וועדות וכל מיני דברים, אתם רואים את זה ושומעים את זה בתוך הדבר הזה, שכולם מתעסקים ב, יותר בעסקנות, יותר ב, במנהלים, יותר בזה, ופחות, פחות, פחות בשחקן הישראלי. ו, וזה באמת היה המקום ש, שרציתי להיכנס אליו ולעשות שם עשייה. אני חייב להגיד שלא נעשתה מספיק עשייה, ואני אומר את זה הכי אמיתי, כי שוב, זה תפקיד שהוא, שהוא חייב להיות תפקיד מתוגמל, וחייב להיות איזשהו משהו מאחורי זה. גם שיתוף פעולה צריך להיות שם. כן, ו... שיתוף פעולה של השחקנים ו... זה דברים שאני יכול להגיד, אתה יודע, אתה אל תגיד אותם, אבל אני חייב לומר ש... כאילו לאורך השנים, והעודד... מה שתמיד היה, הרי באיזשהו שלב הגענו למצב שתכל'ס זה די התנקז, כאילו זה היה עודד, ואני כזה הייתי עוזר לו, כי קצת בר וכל אלה קצת יצאו מהמשוואה. וכל פעם הייתי אומר לו, שהרי אני מאוד, אתה לא צריך להכיר אותי, אני קודם כל סקפטי לגבי הבן אדם, ושהוכיח שהוא ימצא לערכים, עושה את הערכים שלי. ועודד לזכותו הוא הפוך ממני, הוא קודם כל שופט הבן אדם לחיוב. נכון. ורק אחרי זה מחליט. רק אחרי זה מתאכזב. רק אחרי זה מתאכזב, כן, ואני כאילו מודה שאני גם מהצד שלי, שאני מאוד עצמאי נקרא לזה, מאוד מאמין בדרך שלי. הרבה דברים, בעוד אני לא חושב שאמרתי אחד אפילו, הרבה דברים מאוד כאילו נתנו לי איזשהו למידה של לא חייבים רק לשדר כל הזמן איזושהי כוחנות נקרא לזה. ויש משהו גם ברוגע שמשדר ביטחון, לא רק... אחרי זה גם, אתה יודע, אני יכול לקחת את זה אחורה לכדורסל, שאתה מייצר לעצמך איזה מין מעטפת כזאת עם קוצים, כי ככה לימדו אותך. נכון. לגבי הארגון, שוב, אני מודה שהרעיון הזה, אני קצת ישלים אותו כל פעם, כי יש דברים שאני לא יודע כמה הוא ירצה להיכנס אליהם. אבל אמרנו פה לפני שהוא מדבר על הכל. כן, אבל עדיין, מכיר, הכל טוב, נשמור את הכל כמו שצריך, ומה שצריך אני אעבור אליי. הארגון באמת הוא ארגון חשוב, עוד אמר משהו נכון, כי כשרואים את ארגון השחקנים, ישר הדבר שאנחנו חושבים, זה שביטות, וחושבים זה השחקנים רק בליגת העל, ושוכחים שזה קצה הפירמידה. ליגת העל זה קצה הפירמידה. אומנם בינינו הפירמידה הזאת מאוד מאוד קטנה ודלה, אבל קצה הפירמידה. ויש את ה-30 אלף, לא יודע כמה ילדים, אז חשבנו, עשינו חישוב עם האיגוד, כמה ילדים יש שם, והמטרה היא שהקצה למעלה צריך לדאוג לבסיס למטה. וזה משהו שלא קורה. ואנחנו רואים את זה, אני חושב שגם אחת הסיבות, שוב, אני עוד אשאל אותך למה, אבל אחת הסיבות שיצאת זה כי כבר קשה, אין לך ממש עם מי להפעיל, אתה בא לבד ואין לך גב. אז זה הצד שלי, ואיך אני רואה את זה, מה הצד שלך, למה בעצם עזבת? אז אני חייב להגיד לך שאני באיזשהו שלב הבנתי, ואני יכול להתחבר באמת למה שאתה אומר על העניין הזה, שהתפקיד הזה בעצם צריך שיהיה לו איזשהו גב. אבל מצד שני, אני הבנתי שאני משחרר את זה, ואני ממשיך עשייה, באמונה שהגב הזה יגיע. ואני חייב להגיד שבאיום שביתה האחרון שעשינו, אני הרגשתי שקיבלתי את הגב הזה, והיה שם כוח. מהשחקנים? מהשחקנים. והיה שם כוח שכשאני ישבתי ודיברתי במסעים ומתנים ומול מנהלת הליגה והאיגוד, ובעצם זה שהוצאנו את האיום לשביתה הזה, הרגשתי מאוד מאוד חזק מאחורי זה, וגם זה נתן לי איזשהו שקט לנהל את זה. מה היה האיום שביתה? אנחנו אמרנו שאנחנו בהסכם הנוכחי, שזה גם לא דבר מובן מאליו, כי היה הסכם. בהסכם הנוכחי מצאנו מספיק פרצות שגורמות להסכם הזה להיות חסר טעם. עכשיו, זה לא פשוט לבוא לצד שני תוך כדי הסכם ולהגיד, חבר'ה, אנחנו לא מסכימים עם זה, אם לא נשב למסע ומתן חדש ונמצא פה פתרון, אנחנו שופטים, אנחנו לא מתחילים את העונה. וזה מה שעשינו. עכשיו, שוב, זה לא אירוע פשוט, וצריך המון כוח,
ואני, אם אנחנו תוך כדי השיחה נגיע לזה, בעצם המקום הזה יש רגע שבאים ואתה מקבל פתאום, מתחיל לקבל הודעות. אתה גומר את הכדורסל, אתה הורס את כל מה שבנינו, אתה הורס את מה שזה, כאלה הודעות מאוד מאוד... אתה קורא הודעות כאלה? בטח. זה אומר שאתה מצליח לעשות דברים. לא, אז במקום הזה, אתה יודע, אני כבן אדם ששוב, הרגש שלי הוא מאוד מאוד חזק, אבל מצד שני אני גם יודע איך להסתכל על הדברים תוך כדי, אתה מתחיל לקבל טיפה של צניעות, ואז אתה מבין שלא אתה זה שמחזיק בכדורסל, ולא האנשים האלה שם גם, הם גם לא מחזיקים בכדורסל. אלו שעברו לך את ההודעות. כן, הכדורסל הזה הוא חזק יותר מהכל. וכשאנחנו באנו ועשינו את המהלך הזה, אז היה לי את זה בראש, ואז זה נתן לנו כוח להמשיך את זה. ותשמע, מבחינת ההישג ואיך שזה קרה, שוב, שנכנס שר הספורט ובעצם יצר פה איזשהו פתרון שהוא היה נכון, הכל התחיל מהתנועה הזאת, שאנחנו באנו ואמרנו אנחנו לא ממשיכים. וזה הישג גדול, ואני חושב שזה משהו שהוא כן, שם אני כן הרגשתי את הרוח הגבית הזאת מהשחקנים. לאורך כל הדרך אני חייב להגיד שכן, זה היה משהו שהוא, זה לא היה מורגש, ואני גם לא חושב שהשחקנים מבינים עד כמה הם חשובים, עד כמה זה לא קשור רק בהם, ורק ב-60-70 שחקנים בליגת העל, זה משליך, התפקיד הזה צריך להיות משהו שמשליך על כל הכדורסל, וזה משהו שאני חושב שלא, גם ברמת העשייה וגם ברמת ההבנה של השחקנים, שלא מבינים את זה. זהו, אני פה אני רוצה להיכנס כזה, אתה אומר ששב הרגשת את זה, אני מהצד, מה זה מהצד? אני כמו שאתה אומר, אני מעורב בזה, וגם בהתחלה, כבר שלך, גם לפני זה, יש לי שכאילו השחקנים לא בעניין. אדישים לזה. באמת אדישים. אלו עם מכבי בכלל אסור להם, ברוב המקרים. אלו לא אכפת להם. למטה יותר בכלל עסוקים בעניינים שלהם. ואז היה מגיע ניר אלון ושימון, ועושים קצת רעש אולי. אחר כך אתה ניסתה, בעיניים שלי, די לבד. היו כמה שחקנים שניסו בהתחלה, אמרת מקודם שחלק יצאו מהתמונה. ככה זה, אני לא יודע מי יהיה במקום, אבל ככה זה גם לא יצליח. זה, ככה אני רואה את זה. דרך אגב, אני מסכים עם זה. עכשיו, אם נחזור... ויש כוח. זאת אומרת, אם יתקדמו, יכול להיות כוח. על הנייר. כוח עצום. עכשיו, אני... כי שוב, העמדה הזאת נכנסת לתוך ועדות ולתוך זה, זה עמדה ששוב, אם אנחנו גם נדבר אולי על העניין הזה של מה קרה בחוק המתאזרחים ומה... בטח שאני אדבר. אז רק לפני זה לסיכום של השאלה שלך, כאילו, מה, למה בסוף החלטתי לעזוב? זה לא כי לא הייתה לי רוח גבית, זה גם לא כי הרגשתי שמציתי, ממש לא. הסיבה היחידה שאני ראיתי שזה לא נכון לי להחזיק את התפקיד, זה כי באמת התפקיד הזה הוא תפקיד שזה לא נכון לקחת אותו בסוג של התנדבות. זה לא נכון לא לי וגם לא לתפקיד עצמו. וגם אני חשוב להגיד את זה עכשיו גם למי שיבוא אחריי, זה לא תפקיד שעושים בהתנדבות. צריך להבין שזה תפקיד מאוד חשוב, והוא צריך להיות מתוגמל, ובן אדם צריך לבוא ולקום ולחשוב על הדבר הזה. זה לא, גם לא תפקיד של משרה מלאה, אבל זה כן תפקיד שבן אדם צריך לבוא ולדעת שזה מה שהוא עושה, ולהפעיל את הראש שלו למקום הזה. אני בכלל חושב שכדי שיהיה מישהו שיאגד את השחקנים, יאגד, בוא נגיד ככה, זה הרי יש להסתדרות. אנחנו יודעים איך הסתדרות עובדת. והוא, ויבוא, ויהיה בסדר, ונדבר עם ההוא, ונוציא מדי פעם איזה מכתב וזה. זה צריך להיות, איך שאני רואה את זה, איזה מישהו, כאילו זה שם אולי אפילו גדול, מישהו ש... רגע, שזה יעשה רעש, כאילו שהוא לא נוגע את זה, ולידו איזה בולדוזר. יכול להיות שהבולדוזר הזה צריך את ה... אולי המשכורת צריכה להיות הבולדוזר. שיהיה מצד אחד זה שם גדול כזה, שהוא בא והוא יכול להגיע למיקי זוהר. תגיד שם, תגיד. לא, להגיע ל... שוב, להגיע ל... כן, אבל מישהו שהוא יוצא לתקשורת, כולם כאילו רגע אמר משהו. תגיד שם, מה עולה לך? הראשון שעולה לך. לא, עלה לי גיא פניני. עכשיו הוא הולך לעבוד במכבי תל אביב, אז זה לא יקרה. לא יקרה. פניני רק יכל להביא אותי, הוא לא ילך לעד. כן, אבל משהו בסדר גודל הזה, שכאילו, רגע, הוא הולך עכשיו להתראיין בתקשורת, אנשים עוברים בידו. מה קורה במקבילים באירופה? אנחנו יודעים?
תשמע, יש את ה... קודם כל זה... יש את ה-NBA, שזה... NBA, אתה יודע, אבל זה ככה צריך להיות, שוב, הם... קריס פול ולברון ג'יימס וכאלה. ויש לך את הארגון השחקנים של היורוליג. הארגון השחקנים של היורוליג זה גם, הוא מתווה דרך. זה כאלה, זה לא? אין לי מושג. אבל הם מתווים דרך. זה הכוח שיש שם הוא כוח מאוד מאוד חזק, כי הם מבינים שהחנות הזאת היא ריקה, בלי השחקנים. אתה יכול לבוא לעשות כל מה שאתה רוצה מבחוץ, להכניס אנשים לחנות. אבל איומים גם, ואני אלך רק עם זרים ורק מתאזרחים, וזה לא... ביום שהשחקנים יבינו. אני אומר את זה תמיד גם פרטני פר שחקן בתוך קבוצה, שכאילו אנחנו, השחקן הישראלי גדל איזו תחושת התנצלות. נכון. צריך להתנצל. נכון. וזה גם, זה גם, אני חושב שזה גם בא לידי ביטוי בארגון, כי אנחנו יושבים שם, היינו יושבים שם בישיבות, ועשינו לא מעט כאלה. אנשים מדברים, ואין להם בעיה לדבר. מדברים, אומרים, כואב להם. בישיבה הם מדברים. בישיבה הם מדברים. וכשמגיעים לתכלס, אז זה כזה, עודד, דבר איתם. עכשיו, הוא צריך לדבר איתם כי הוא הפרונט. נכון. אבל הוא צריך את הגב הזה. ויוצא מצב שאתה מרגיש שאתה, אין לאן להתקדם. אני אמרתי לו באיזה שלב, אמרתי לו, תקשיב. והייתי מאוד בתוך זה, אני חושב מאוד. שאני נהנתי את הפעולה הזאת בכלל להביא אותו. לא רק זה, אני גם רוצה להגיד משהו על הנוכחות שלך גם. אתה היית נוכח בתוך פגישות, בתוך ועדות. זה, אתה יודע, מהבודדים שהסכימו לבוא איתי ברצינות, כאילו, לשים את עצמם ממש על ה... והכל כזה ממקום של... הרצון שלו להביא שינוי מאוד מאוד חזק. וזה לא סתם לעינת את זה, אתה גם היית בתוך התהליך הזה. כן. היינו בסתם, אנחנו ניתן דוגמה, בוא נדבר, כי אני כן רוצה שתדעו דברים כן. שהיו. אני מבחינתי הדבר הכי גדול שעבר בתקופת השלטון שלך, שלטון. אתה יודע. לא יודע מה שלטנו, אבל שלטון. שלטון, מילה יפה. כי זה החוק מתאזרחים, שאני גיליתי עליו בדיעבד לגמרי. כן. הלכנו, והיה, הרי איך זה התחיל? היה את השביטה. השביטה היא שהתחיל כל הבלגן. ומתוך השביטה בוטל החוק הרוסי, והביאו כי את החיינה שהחוק מתאזרחים. אני חושב שגם גיא ישב שם פניני, אמר לכולם, תקשיבו, יש איקס מתאזרחים כרגע. אם נורדים את החוק הרוסי, אבל גם מגבילים את הכמות מתאזרחים, יש אותו מספר כמות מקומות עבודה, וככה לעזוב מה קרה אחרי זה. אחרי לדעתי משהו כמו חצי שנה, לא יודע מה, יצאו, באו איזה שני סוכנים, לקחו את המתאזרחים שלהם, והלכו להגיש עתירה. וזה בוטל. עכשיו, פותח פה סוגריים ומספר על העניין מה זה השחקני כדורסל הישראלים. אותו סוכן, אני יכול להגיד? לא, לא ממליץ, לא. לא ממליץ? לא. לא להגיד? אני לא ממליץ. לא משנה, אותו סוכן. אני שומר עליך. טוב, מה נשמור. תן לי. טוב, הבא. אותו סוכן, דיברתי עם השחקנים שלו. השחקנים הישראלים, שאומרים אותו, תקשיבו. החלטה שלכם, אבל רק שתדעו שהסוכן שלכם, שאמור לדאוג לכם לפרנסה בקיץ, סוגר לכם מקומות עבודה. עכשיו, זה לא שהוא... הגיש עתירה, הם הגישו את העתירה דרך הסוכן. הסוכן עצמו ישב וביטל את החוק מתאזרחים הזה. את ההגבלה של המתאזרחים. בזמן שיש לו שחקנים ישראלים שצריכים עבודה, זה לא היה לו, לא היה לו כוכבים, חוץ מאחד שנהיה. לא היה לו כוכבים. ודיברתי איתם, מישהו עזר אותו, אתה חושב? מישהו עשה עם זה משהו? כלום, ואז כאלה התקשרתי לאנשים, ואני באמת לא עושה את זה, ואין לי סבלנות, כמו שאתה רואה, שניסינו להביא שחקנים לפה, אמרתי לך, אחרי כמה פעמים, טוב די, אני לא מדבר איתם. וזה מה שקרה, וזה כאילו, זה גם השליך מבחינתי על החוסר, על האטימות הזאת, על התחיל סתירות של החול, ויהיה בסדר. עבר זמן, לא זוכר מה היה, ואז היה שהרבי אמר לעשות ועדות, נכון? שאני... תמשיך, אחרי זה אני אתן לך לבת שלי, כי אני לא זוכר איך זה הגיע, אני זוכר את הוועדה עצמה. אז ככה, אז בעצם היה פה משהו מאוד מעניין, וזה גם היה תחילת התנועה שאני הרגשתי שאני מתחיל להביא את עצמי לתוך התפקיד הזה. זה הקטע, שהתחלת להגיד שאתה מייצר פה שינוי. כן, תנועה. ו... אני ממש כמה זמן אחרי שנכנסתי לתפקיד, הגישו, המתאזרחים הגישו את העתירה. עכשיו, הארגון ברמת איך שהיו מסתכלים עליו, זה כאילו משחקי כוחות. זה אתה הגשת העתירה, אנחנו מגישים התנגדות. ואני בסוף, ותוך כדי התייעצות גם עם גיל, שהיה באמת בתוך הדבר הזה לגמרי, אמרנו, אוקיי, בואו נפתח את זה, לא נתנגד לזה רגע. כי הדבר הכי קל היה זה, אתם מגישים זה, אנחנו באים נגד ובואו נראה מה יהיה, ובית משפט יחליט. אמרנו, אוקיי, בוא נחכה, ולא נתנגד ישר, נגיע לוועדה, והמטרה ששמנו עצמנו מההתחלה, וזה היה מהרגע שהוגשה העתירה, זה היה ממש לשחק פה שחמט.
זה איך אנחנו עוזרים לליגה הלאומית שיהיו פה, יהיו שם פחות מתאזרחים, כי שם היה הרבה יותר מתאזרחים ממה שהיה. נכון, פרוטוטים, שלושה, ארבעה, חמישה מתאזרחים, כן. זה היה, כי הליגה הלאומית הייתה פרוצה לגמרי, כן. כל ההסכם היה לליגת על, כל מי שלא היה יכול להגיע לליגת על, בום, נזרק לליגה הלאומית. אז אנחנו באנו ואמרנו, אוקיי, בואו נמשיך עם זה ונראה מה, איך אנחנו מייצרים פה תנועה. ותוך כדי המסע ומתן, נעלה איזה רעיון שאנחנו מסכימים להגביל לשני מתאזרחים בליגת על, אבל ממשיכים, מגבילים גם את הליגה הלאומית. ואז היה את כל הדיון, היה שם הרבה מאוד דיונים, וקרה משהו עוד יותר שאמרנו. אמרנו, אוקיי, בואו נוציא את זה מאיתנו, אנחנו לא אחראים על זה. לא אנחנו, ארגון השחקנים ולא מנהלת הליגה, יכולים להחליט מה זה מתאזרח. בואו נלך לאיגוד הכדורסל. איגוד הכדורסל גם לא יכול להחליט מי זה מתאזרח, אבל הוא יכול להחליט מי זה שחקן מקומי. וזו הייתה המטרה העיקרית שלנו, ולשם כל הזמן דחפנו. להגדיר מה זה שחקן מקומי, שאיגוד הכדורסל יכול, אי אפשר, אתה לא יכול, גם באירופה, באיגודים באירופה, הם יכול, הם, יש להם הגדרה, מה זה הום גרון? כן, גיל 16 וזה. ומה היום, מה המצב היום? לא, אני רגע שני, אני רק יוסיף, הגענו, אני חושב שההחלטה הכי גדולה שהייתה שם, שמבחינתנו לפחות זה לבוא, אם אתה זוכר, באנו, אמרנו לוועדות, הגענו לוועדות האלה ואמרנו, המילה מתאזרח, אנחנו לא מציעים אותה יותר מהפה שלנו. בדיוק. אנחנו לא מתעסקים יותר במתאזרחים. כי הרגשתי שזה גם כל הזמן מייצר אנטי, וגם אני בתור אחד שכל, הייתי מדבר הרבה על העניין הזה, כי זה, שוב, אני אומר את זה עכשיו, אני נושא את ההזדמנות, לא אמרתי את זה אף פעם במקום כי זה פגע לי בקריירה, להפך, המתאזרחים ששיחקתי איתם, אחרי שנה פרשו מכדורסל, אפרופו אחד מהם זה אדם, הונינג. אלא במקום שבאמת ראיתי מה זה יכול לעשות לשחקנים צעירים, שמביאים את האמריקאי, והמאמנים היו רואים אמריקאי, הוא איזה כיף, הוא היה בקולג', זה לא אומר כלום קולג', אגב. ואתה מרגיש שזה פוגע, ואז אמרנו, טוב, אנחנו לא מתעסקים יותר מתאזרחים, לא מוצאים את המילה מתאזרחים, אנחנו מתעסקים רק בשחקנים המקומיים. מה זה מקומי? כמה מקומי? כמה אתם רוצים? מבחינתי שיהיו, הגדרנו שיש שבעה מקומיים בליגת העל, שבעה מקומיים, תביאו גם 16 זרים. לא אכפת לנו, אנחנו דואגים רק לשחקן המקומי. באנו לוועדה הזאת, והגענו לוועדה, ועכשיו, אני, שוב, במקום שאני בא, שאתה מגיע מקום לוועדה, צריך לבוא מוכן. עשינו קובץ אקסל, שהיה גם מי שרוצה בכיף, נכון, פיץ אותו חופשי, נכון. קובץ אקסל שלוקח 7 שנים אחורה את כל המתאזרחים. 7 שנים אחורה. מה המספר שלהם, כמה עלו, כמה זרים התווספו, הכל היה שם. הבאנו את זה לוועדה. לא רק זה, גם הבאת עוד נתון מאוד מאוד חשוב על העניין מי של... מי אסף את כל הנתונים אגב? הוא. גיל. תגובה. עכשיו לא רק זה, לא רק שהבאנו את זה, הבאנו גם את המדד של התפוקה שלהם. שבעצם בכל הוועדה הזאת הוכחנו, ושוב, גם אני, דרך אגב, מהרגע הראשון, לא באתי עם שום התנגדות למתאזרחים. זה ממש לא המקום שבאנו אליו. אנחנו הבנו שנבחרים פה מתאזרחים, שהם לא נבחרים בגלל היכולת המקצועית שלהם, ורק על זה רצינו לשים את הדגש. לא על המקום של... ממש לא אכפת לנו שמתאזרח טוב, שמעלה את הרמה, מגיע ומשחק. זה לא, זה... היו 3 טענות. טענה אחת, היו כמה פגישות, אני לא הייתי בראשונות, עוד הדעיה, ואז דיברנו, ואז מה הם אמרו? אז היו 3 טענות. הטענה הראשונה הייתה שהם יותר טובים, מתאזרחים, נותנים יותר תפוקה. כזה, נכון. הטענה השנייה הייתה שהם, זה בעצם, הם עולים לארץ, הם עושים פה, הם ציונים, עולים לארץ, תורמים, והטענה השלישית היה שהם יותר זולים. שנייה. רגע. זה היה 3 טענות. אז הייתה עוד טענה. מה? אין מספיק ישראלים. נכון. זה טענה שמהרגע שנכנסתי לתפקיד, זה אני שומע. זה מה שאנחנו שומעים. ואז אמרנו, אוקיי, זה הטענות, בואו נלך למספרים, נראה להם שזה לא נכון. אז לגבי הזולים, אין לנו מה לעשות, כי מיסים וכאלה. אתה מרשה לי, להתמקד יותר בארגון השחקנים ובתפקיד של... לא, אפשר לסגור את הזה. כן, אני מעניין אותי, אתה יושב, מדבר מול מנהלת הליגה. מה אתה מקבל משם? כי כלפי חוץ זה נראה שפיצוצים. שם מול מי אתה יושב בכלל, קודם כל מול מי אתה יושב, ומה אתה מקבל שם? יפה, כיוונת את זה יפה, כי היינו לוקחים את זה עכשיו, והאנשים היו סוגרים את הרדיו, אתה יודע. אז ככה, אז קודם כל, אני יצא לי לדבר המון עם שלומי. רוב השיחות שלי היו עם שלומי, עם ארי יצא לי לדבר כשהוא נכנס לתפקיד, וכל העניין הזה של השביתה האחרונה, ארי היה מאוד מעורב, והייתי מולו גם בדברים המאוד
כאילו, האיום של השביטה זה היה מולו, זה לא היה מול שלומי, כאילו, עשיתי זה. עם שלומי לאורך הזמן היה לי הרבה מאוד שיחות, ושלומי בהרבה מאוד פעמים הראה שהוא רוצה לעזור לתנועה הזאת שמחזקת את השחקן הישראלי, כי שוב, השחקן הישראלי מבחינתם זה גם, זה משהו שאני לא מבין איך זה לא ברור, שהשחקן הישראלי... הוא לעזור לליגה. הוא יכול לעשות הכל בשבילהם, וגם זה הפנים, תבין? זה משהו שהיה מאוד מאוד, ושלומי אני חושב שהבין את זה. אבל אני לא בטוח שהוא יוכל להעביר את זה מול הבוסים שלו. הוא לא. הסיבות שגם הוא עזב, זה כי הוא היה עסוק כל היום בלטף 12 יושבי ראש. כל אחד מושך לכיוון שלו, זה אחד הסיפורים, שזה לא... הוא לא יכל, הרבה מהדברים שרצינו לעשות, הוא לא יכל להעביר דרך ה... דירקטוריון, אקזיקוטיב וכל זה, כן. וישבת מול האנשים, מול הדירקטורים, מול יושב ראש? מאוד רציתי דרך אגב. ו? לא. רציתי והצעתי ואמרתי מההתחלה, בואו תנו לי לזה, שלפחות אני אראה להם. אבל יושבי הדירקטוריון, אני יודע מה. לא, לא. לא, רגע, אף פעם לא היה יושבי ראש בכל המפגשים? לא היה יושבי ראש? לא, בשיחות שהיו באיגוד ביקרו יושבי ראש, אבל לא הייתי בדירקטוריון. שזה משהו ששוב, רציתי לעשות... אני חושב שזה אבסורד, כי בסוף הם מחליטים. מה בעיה? שלומי יכול לשמוע עד מחר, כן. ארי יכול לשמוע עד מחר. ארי עוד איך שהוא יכול קצת להחליט. ארי הבנתי שהוא... נראה לגבי זה, הוא יותר אקטיבי. כן, בוא נראה. הוא יותר אקטיבי לעומת פרנקל שהיה להם נוח שהוא היה קצת פחות אקטיבי נקרא לזה. אבל אני, כל השחקן הישראלי לא יקום ויבין שהוא שווה את מה שהוא מקבל, את מה שהוא רוצה לקבל, הוא לא יקבל כלום. זה נכון אגב לכל דבר בחיים, אבל... ופה מתחילה הבעיה, יש שחקנים שהם מאוד חזקים בעיניי, שלא עושים את המעבר לעונה הקרובה, לחוזה הקרוב. אני חושב שכן החוק הזה עוזר, כי הוא מקטין פשוט את כמות הזרים ומביא יותר זרים איכותיים. זהו, בעצם זה הגולת ההסכם הזה שהגעת אליו, מבחינתך זה הגולת הכותרת. בסוף, אנחנו מבחינתנו יצאנו לכל התהליך הזה, בלי ידיעה של מה שמיקי מתכנן, אני לא יודע אם זה בכלל היה יוצא לפועל. כן, ראינו שיש משהו שיכול לייצר שינוי בהצעה הזאת, שמביאה זרים יותר איכותיים, שגם מתגמלת קבוצות שבוחות בארבעה זרים. לא, דיברנו על זה כל הזמן, במקום לקנוס קבוצות, לתגמל קבוצות. זה עוד משהו שדרך אגב, שאנחנו, מהרגע הראשון שזה, כאילו, גם עם העניין עם התזרחים, אנחנו אמרנו, אנחנו לא, אין צורך, אל תקנסו. לא רוצים שתכנסו אף אחד. כאילו זה שאמרנו, זה כן. הנושא הכללית. ולדעתי זה גם דרך נכונה לעבוד בעניין הזה, כי זה, כי שוב, זה, אנשים אמורים להבין שזה לטובה, לטובתם, והם יקבלו והם יתוגמלו, הם יבואו ויעשו את הפעולות האלה, שהן מחזקות את השחקן הישראלי. אני, עכשיו מנקודת מבט שלך בתור שחקן עבר, שחקן שהצליח, שחקן שבא גם מלמטה, זה לא שאף אחד לא ליטף אותך מההתחלה. כן. בכל מה שקורה כרגע, כשאתה ראית את זה, עכשיו היית משני קובעים, היית מתור השחקן, מתור השחקן לשעבר, מאמן, אתה רוצה להיות? לא. יופי. מזר. יש כאלה שמעל זה. ובתוך הארגון, מתוך לראות את ההסקנות מבפנים, עכשיו אתה מקבל שחקן צעיר. איך אתה מכוון אותו? כי יש פה הרבה, זה מעבר ליכולת תהיה טוב, כמו הרבה אנשים שרושמים תהיה טוב, תצליח, זה לא עובד, זה לא בדיוק כך. וואו, שאלה יפה. סוכן טוב. מה זה סוכן טוב? זו עוד שאלה, כן? גם חתיכת שאלה. תראה, אני בן אדם אופטימי. כן, לפעמים בצורה מעצבנת. נכון. אני חייב לציין. נכון. ואני, ושוב, זה גם מה שעבד לי כשחקן ישראלי, שלא לא, לא קיבל איזשהו, אף אחד לא דחף אותי, בדיוק. אני מאוד מאמין בלחלום, ואני מאוד מאמין בללכת עם האמונה שלך, עם החלום שלך. ברמה הפרקטית זה, שוב, זה דברים בקריירה, הם יכולים להיות, קריירה זה דבר מטורף. כאילו שאתה יכול להיות במקום, כן, אתה יכול להיות במקום מסוים שזה נראה הכי רחוק מאיפה שאתה רוצה להיות, ואם אתה ממשיך בדרך שלך וממשיך באמונה שלך, אתה מוצא את עצמך אחרי עונה במקום אחר. תשמע, הדוגמה שאני הכי אוהב דווקא זה מורן רוט. כי מורן גדל איתי ביחד, ותמיד היה מחליף שלי.
ובנבחרת הוא לא היה, לא היו לוקחים אותו. הוא היה כזה, זה היה שחקן מאוד מפוזר, שיחק לדעתי עד גיל 25 בליגה ארצית. כן, ברמלה, לא? משהו כזה, כן. עד גיל 25, שננסה להבין את זה. עלה, בסוף עשה 10 עונות של פיינל פורים וחוזים וזה, ומכבי, והקשים הכל. אז אני עדיין מאמין שזה האמת, שללכת בדרך, למצוא את המעטפת שלך הנכונה, ואני חושב שככל שנתנתק מהעסקנות וזה, אז דברים טובים קורים. אתה מסכים איתי שהעסקנות היא חלק מהעניין, אתה יודע, בוא להגיד לילד, ואני חושב שאחת הבעיות של שחקנים ישראלים היום, שכולם מתנתקים מהמסביב, מתנתקים מהמינגלינג אחרי, אתה יודע, כשאני עם מאיר טפירו היה איתי, אני הייתי איתו יותר נכון, בנס ציונה, אז כל פעם הוא היה נגמר אימון, נגמר משחק, יש ארוחות, איפה הוא יושב? מהנהלה. איפה הוא יושב? יושב איתנו? יושב עם מהנהלה. ואתה יודע שהייתי רואה את זה מהצד בתור ילד בן 23. רגע, התפקיד אחר כך הגיע... היה תפקיד שם בעצם. בטח, כמה שנים. אבל דרך אגב, מאיר זה אחד שחייבים לשמור אותו בכדורסל. חייבים. בטח, אין ספק. הוא גם יישאר בכדורסל, הוא גם רוצה להישאר וגם ישאירו אותו. אבל הייתי רואה את זה מהצד, והייתי אומר, הייתי בן 23, ומאיר מבחינתי, יודע, אגדה, הייתי, גם גדלתי אליו בתור גארד גדול. מה הוא מג'נגל שם? לא, הוא היה, לא מחייתי עליו, הוא ידע את זה גם, היה לו מטרה על הגב מבחינתי. לא הייתי, לא אכפת לי מי הוא, אני רוצה לעבור אותו ברוטציה, זה היה המטרה שלי. לא, אתה שאלת את עצמך, כאילו, מה הוא סנאי? הייתי יושב, למה עצבן אותי? שאז שאתה מתבגר, אתה אומר, מה לעשות, זה חלק מהמשחק. לא רק להיות טוב על המגרש, ולא רק לדעת, אתה יודע, יש הרבה דברים שאתה עושה ש... אם הייתי מלמד היום ילד, הייתי אומר לו, כל מה שאתה עושה, כל תחשוב תמיד שיש מצלמה עליך, תמיד גם בחדר הלבשה, ואגב, זה לא רחוק מהמציאות, היו הרבה דברים שהייתי אומר בחדר הלבשה, והמאמן היה יודע. כן. וזה שלב, אני אומר לעצמי, אוקיי, בוא נשתמש בזה לטובתי. והייתי אומר דברים בחדר הלבשה, והייתי יודע שזה יגיע למאמן. אבל אני אומר לך, בסוף המשחק הזה, זה משהו שאתה אומר, להיות להאמין בדרך, הכל נכון, אבל הדעת המסביב, ולצורך העניין הייתי אומר עכשיו לילד צעיר, הוא רוצה לבוא שעה לפני, תבוא שעה לפני לעלות על המגרש הכוונה. שכולם ידעו מזה. תעבור דרך המאמן. מה קורה? זרוק לו איזה שאלה. תגיד, היום באימון, סתם, או שאלת אותי שאלה, בוא נתחיל עם, מה נתחיל עם לבן, או נתחיל עם כיום עם בעיר הגופיה. שטויות כאלה. אם הייתי מכוון היום ילד, מעבר לעבודה הברורה של לעבוד קשה ולהתמיד ולא להישבר וכל הדברים האלה, כן לחשוב קצת יותר רחב. בטח היום גם המציאות של היום. שחקנים צריכים לחשוב רחב יותר. אין מה לעשות. בשעות החברתיות. כל הזמן. כן. אתה עושה אימון? אין סרט שלא רואים את האימון שלך. אין סרט כזה. רואה ילדים צעירים הם שכשזה ככה. חייבים. יש לי קצת התנגדות למה שאתה אומר. אתה זקן, אני מבין את זה. אני אגיד לך למה. כי אני מאוד מאמין בלעשות דברים מהאמת שלך. עכשיו, אם... זה לא שולל. לא, אז רגע. אם אתה עושה את האימון והמחשבה, וזה משהו שחשוב להגיד, והמחשבה... היא בוא נעשה אימון, בוא נגיע שעה לפני כדי שיראו שהגעתי שעה לפני. לא מתאים. אתה לא רק שאתה עושה פה משהו לא בסדר כלפי אחרים, הכי הרבה זה כלפי עצמך. אם האמת שלך היא כזאת שאתה בא ביום, וגם אני לא מאמין בדרך אגב, זה לא לעבוד קשה, זה כמו להיות מחויב לדבר הזה. זה אחרת. אתה קשה להיות מחויב לזה. כן, אבל זה לא חייב להרגיש קשה, אתה מבין? כאילו, אנשים שעושים את מה שהם אוהבים, הם לא עובדים קשה. ו... יש לי... בוא, אחי, אני בן אדם שקם בבוקר, מוקדם. בחמש בבוקר לפעמים אני יוצא לריצות. שם אתה רואה את התאילנדים ואת הסינים נוסעים על האופניים החשמליות שלהם לאתר בנייה, ואתה רואה מי זה, ועם הפנים שהם לא מממשים את עצמם שם, אתה רואה מה זה עבודה קשה. לבוא לשחק כדורסל, או לעשות כל דבר שאנשים אוהבים, וזה חשוב להעביר את המסר הזה, כי העניין הזה של עבודה קשה הוא לא מדויק. כל מי שעושה את מה שהוא אוהב ועובד ועושה את זה הרבה, זה כן לעבוד הרבה, אבל זה לא עבודה קשה. אוקיי, זה הכל יחסי, אני מבין. נכון, אתה עובד הרבה, אבל אתה לא עובד קשה, כי זה לא קשה. זה לא קשה. ללכת לשחק כדורסל, זה לא קשה. לא, אז אני מסכים איתך, כשאני אומר לילד ללכת להתאמן, קודם כל תאמן כי אתה רוצה, כן. אבל גם שים לב שמסתכלים עליך. כי זה חשוב, ואנשים, אני עשית אימון בוקר. הרבה פעמים אני הייתי בתור ילד, היה לי אימון בערב, הייתי עושה אימון בבוקר, אימון אישי. מישהו היה יודע על זה? כן. אף אחד לא יודע על זה. יום, אתה צריך... יבוא עכשיו, לא יודע מי יחליף אותך. כן. מה אתה אומר לו?
דבר ראשון, קודם כל, זה, אל תעשה את זה בהתנדבות. לדעתי זה לא נכון. לעצור מחויבות כלפי כולם, כלפיך. וגם כלפי התפקיד הזה, שוב, זה לכבד את התפקיד הזה. אני אומר, התפקיד הכי חשוב בזה, והוא צריך... מעבר ל... אוקיי, אחרי המשכורת. אחרי הדבר הזה. הייתי אומר לו שפשוט תהיה בעשייה, שימתין עם העניין של הגיבוי וכל הדברים האלה שזה, שפשוט יהיה בעשייה שם. יש המון דברים לעשות לכדורסלן הישראלי שלא קשורים בכלל לשום שביטה, לשום דבר. המון, המון. אני מדבר על עניינים פנסיה שלא סגורים, ועניינים של השקעות, ביטוחים, וללמד את השחקנים מה לעשות עם הכסף שלהם, ולייצר איזושהי תמיכה קבוצתית בתוך הדבר הזה, לראות איך מעבירים את כל המידע שיש בשחקנים הישראלים לתוך הדור הצעיר. זה דבר שהוא סופר חשוב בתוך הארגון הזה. הארגון הזה, יש בו את החוכמה הכי גדולה בכדורסל. שתבינו, אין מישהו שיודע מה השחקן צריך לעשות בשביל להיות שחקן, יותר מזה שהפך להיות שחקן. אין מישהו, אין את זה. אף מאמן לא יכול לדעת את זה, לא עסקנים, לא כלום, לא מנהלי קבוצה. רק השחקנים שהם עברו את התהליך הזה, עשו את כל הדבר הזה, כל אחד מהרקע שלו, יודע מה זה, איך להיות שחקן, ואנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מעבירים את החוכמה הזאת לשחקנים הצעירים. אמרתי זה מקודם, על שצריך להביא איזה מישהו כזה, אתה יודע, פיגורה, ואיתו אולי איזה שהוא בולדוזר. אני ממשיך את זה, אני מרגיש לי כאילו שצריך לראות שארגון השחקנים יהיה ארגון. זאת אומרת, יהיה משהו, ולא עוד איזה שלוחה של ההסתדרות. אוקיי, זה, לא יודע, צריך למתחת להם, לא יודע, לפי החוק, זה צריך להיות איזה משהו כאילו, כן, שלא עודד שעשוע עושה הכל לבד. לפני שעודד הגיע, היה לנו המחשבה מוסד. לנתק את זה, לנתק מההסתדרות. כן. מעבר לקשיים ה... אל תנתק, תעשה מזה מוסד רציני. לא, נתק. שלא יקשור את זה גוף פרטי. אבל אי אפשר. בוא נגיד שאי אפשר. אנחנו אמרנו בגישה של טוב, יש פה, יש להם בסיס שיכולים לתת לנו. יכולים לתת לנו איזשהו משאבים. שנוכל להשתמש בהם. נכון. ושגם השתמשנו בהם לאורך זמן, וגם נכון. כשמבקשים, בסוף הם נותנים. לגמרי. אבל שוב, זה הכל יתחיל עם השחקן, לא משנה מי יהיה שם, תביא את הבן אדם הכי חזק, אוקיי, מי תגיד, נגיד, שם עם הקספי כזה, שם, פיגורה. לבד הוא לא יצליח. אבל יש משפט שאומר, if you build it, they will come. זה היה הגישה של עודד לדעתי, של בוא נרים משהו ולאט לאט תצטרפו. נכון. וקשה, קשה, ויש לי המון ביקורת על השחקן הישראלי, למרות זה שאני כאילו, יצא לי שם שאני כאילו רק מגן עליו, המון ביקורת, ואחד מהם זה שהם פספסו פה הזדמנות אדירה להיות עם מישהו, וגם אמרתי להם את זה, ורשמתי את זה גם בקבוצות, לא יהיה לכם מישהו שידאג לכם, לא יהיה. ואלה שבקצה, מסתדרו, ואלה שלא בקצה, מה אז? אני יכול להגיד עוד משהו אחד, נגיד, על הליגה הלאומית, שאני לפני כמה חודשים, תוך כדי העבודה על השביטה בליגה טל, התחלתי לפנות לקפטנים בליגה הלאומית, ואמרתי להם, תקשיבו, אין לכם שום ייצוג מול האיגוד. אין שום הסכם מול האיגוד, האיגוד לא מכיר בזה שאתם בעצם חלק ממשהו. השביטה שהייתה בקורונה, תגיד זה. יומיים, יצא קורונה, אף אחד עוד לא אפילו יודע מה זה, עוד לא הבינו, סגרו את הליגה. כן. לא קיבלו כסף, לא קיבלו כלום. עכשיו תקשיבו, עברו עכשיו כל מיני חוקים לגבי הליגה הלאומית. קיבלתי המון שיחות טלפון והודעות משחקנים שזה פוגע בהם, שהם לא מסכימים. ועכשיו אנחנו מגיעים. הם בכלל לא התחשבו עליהם כאיזה צעד, הם בכלל לא צעד לאירוע. לא צעד, ושוב אמרתי לפני, שתבינו עד כמה אנחנו עדיין לא מממשים חלק קטן מאוד מהכוח שיכול להיות בזה. הליגה הלאומית בכלל לא מיוצגת. אין לה כלום מול האיגוד. האיגוד כאילו יכול לעשות מה שהוא רוצה. מישהו האיגוד, כן? כן. מה שהוא רוצה בליגה הלאומית, והם יכולים להתלונן ולעשות, אין כלום, אין שום ייצוג על זה. וזה עוד משהו שחשוב מאוד שיהיה, דרך אגב, גם את הליגה הארצית צריך שיהיה לה... אחרי זה, כשזה מתחיל לדעת למטה, זה כבר מערב פרוע. ובוא נגיד עוד משהו שאני רוצה כן להגיד אותו עכשיו. כל קיץ אני מקבל שיחות טלפון מהורים שנמצאים במצב שאין להם שום אמירה לגבי
מועדונים שמחזיקים את השחקנים, ילדים בני 16. כן, יש לבעות כמה סיפורים כאלה עכשיו גם. מחזיקים אותם ממש בהחלטה שלהם, מה הוא יעשה, לאן הוא ילך, לאן זה. מדובר פה על נפש, וגם פה אין אף אחד שמייצג את ההורים. וזה אמור להיות התפקיד של הארגון. אם תסתכלו על זה בצורה רחבה, הארגון הזה צריך לייצג את כל השחקנים הישראלים, כולל אלה שמבחינתי כבר מגיל 14-15, כבר הופכים להיות מקצוענים, זה כבר החיים שלהם. שם צריך להיות מישהו שידאג להם. יכול להיות שנה אחת בחוץ. מה? אתה רוצה עכשיו לעבור, על זה דיברת. מסגר קטין. צריך להבין, כשרואים כדורסל, אז מסתכלים על הנבחרת, ועל הברטימורים, ועל הרומן סורקנים, ושוכחים שזה אפילו לא 1%, זה חצי אחוז. זה הקצפת של הקצפת. ויש המון אנשים שגם אם לא עשו קריירה, בוא נגיד, לא עשו כסף ולא התפרנסו מזה יותר מדי, הכלים שהכדורסל, כל ספורט, אבל ספציפית כדורסל נותן, אין לזה תחליף. אני רואה את זה עכשיו בחיים הפרטיים שלי, בעסק שלי. אני רואה את היתרון היחסי שיש לי על כאלה שאני מתחרה מולה. בטח. א' כל כך אני ארגיל את התחרות, אני לא נכנס ללחץ. זה דברים שאתה אוסף בכדורסל, גם אם אתה לא כוכב. וגם שחקת בליגה ארצית, אוקיי? וגם או ליגה לאומית כזה או אחר. ושיבוא ארגון, וגם על זה דיברנו בזמנו, שהמטרה היא לקחת את הארגון ולקחת את כל ההורים תחת הארגון, את כל הילדים תחת הארגון. ואז אמרתי לו, תחשוב איזה כוח יכול להיות לנו, שבאים עכשיו, עושים דברים שפוגעים בשחקנים, ואתה בככה מוריד את השלטר. מוריד את השלטר על כל הכדורסל. זה מה שצריך להיות. וזה לא, ככל הנראה, לא יודע מי יגיע, אני לא יודע אם זה יקרה, ואני מניח שמי שיגיע כנראה מקושר, כאילו מתוך ההסתדרות, אני מניח. אתה באת כי אנחנו דחפנו את זה, אבל לא ידחפו את זה. והשאלה אם אנחנו רוצים לסיים את זה פסימי או אופטימי, אני לא יודע. דרך אגב, לא בטוח ש... שוב, אני כן רוצה להגיד, אני לא רוצה להזכיר שמות, כי אני לא יודע אם זה משהו שהם... שזה קונקרטי. כן. אבל כן, יש מספר שחקנים עכשיו שהם הם יותר מעורבים, הם יותר דוחפים, הם יותר נמצאים שם בפרונט, בליגת העל. ושוב, הם אלה שבעצם התחילו את כל התהליך הזה. אני חייב להגיד, כל העניין הזה של השביתה וכל העניין שמה שיצא עכשיו, זה ממש היה רגע אחד של שחקנים שהחליטו לייצר משהו. זה לא הגיע ממני, זה הגיע מהם, וכשזה מגיע מהם זה הכי קל. כן. אז אני כן חושב שיש פה איזשהו משהו, איזושהי הכרה, ויש שחקנים, אני בטוח גם שאתה יודע מי השחקנים שהם יותר אכפת להם, יותר רוצים לייצר פה איזשהו משהו, אז אם אתה רוצה נימה אופטימית, אז כן. יש על מי להישען? אני, את מה שאני הייתי ממליץ למי שיבוא לתפקיד, שקודם כל שיקח את עצמו ברצינות, זאת אומרת, קח את הארגון ברצינות, ויקח כמה כאלה, כן, מהקצפת. איתם, השליים יהיו מוכנים ללכת. איתם יכול לא להביא מלאכים. הכל בסדר, אבל הנה, היה... אני לא אכפת להגיד שמות. רפי מנקו היה מאוד מעורב, עבר למכבי, פחות מעורב. עכשיו, אני לא, חלילה, אני לא משאים אותו, כן? כן, אני מגיע עוד כמה שחקנים כאלו ש... שיצליח, הוא אחלה והכל טוב. קשה. זה קשה, זה כמו... הנה, דיברנו כן, אבל זה כל העניין, שכאילו באיזשהו מקום אני לא מצליח להבין למה עשייה בתוך הארגון. אין איזה קשר. נוגדת משהו למה שמכבי או כל מועדון אחר רוצה. אין שום קשר. אבל יכול להיות. זה התחושה. אבל יכול להיות שזה פיגורה, משהו גדול. איזה גדולים יש לנו? יכול לעזור לרפי מנקו, לא לפחד, עולם שזה לא יהיה, כשהוא עולה לקבוצה. היה גם כאלה שעברו לפה ירושלים וגם קרה. זה גם, נכון, גם בפה ירושלים זה גם היה, וזה יוצא מצב. הארגון יצא לו שם כל כך רע. כן, שהוא נגד. אני יכול להבין לה. אגב, אני יכול להבין לה, ובצדק. היה כמה שנים שקיבלו. כי זה ההתנהלות שאם אתה מסתכל מהצד, הרי אני הכרתי את הארגון הזה רק סביב השביתה הראשונה, ואז אני רואה מהצד, ואני אומר, בוא נעלה. איך הם מתנהלים ככה? מה, הם סתומים? לא מוצאים ככה בשום מסר ומתן והכל. והמטרה לייצר ארגון שבא ואומר, אני חלק מארגון השחקנים, אגב, כמו ב-NBA. סי-ג'יי מקולום יושב שם בפגישות, שחק, יושב בפגישות. כן. ולא, אם המטרים יבינו כולם, שכולנו סביב מטרה אחת, ולא רק התנגשויות, כן. אז ישבו שחקנים וישבו במסר ומתן, אין שום סיבה שזה... זה הדרך היחידה לעבוד דרך זה. זה הדרך היחידה, המקום הזה שמבין ששלושת הגופים האלה, איגוד הכדורסל, מנהלת הליגה, ארגון השחקנים, זה משולש שאם הוא מחובר, אז פה הכדורסל הופך להיות משהו אחר לגמרי.
אם הוא לא, אם הצלעות פה שבורות, אז אין, זה כלום. זה שלוש נקודות. אתה אומר, המנהלת ואיגוד השחקנים ואיגוד הכדורסל, שניהם גם. נכון, זה הכל שבור. עכשיו קצת הם... בסדר, עד הפעם הבא. כי נכנס כסף. כן. כי נכנס כסף. זה רק, זה הסיבה היחידה. בלי הכסף הזה גם שם הרי הכל שבור. אורך שנים היה, כן. זה העניין, אגב, גם על ה... נסיים בזה, כן, אבל גם על הסביב העניין עם מיקי זוהר. אז עוד כשהוא יצא מהפגישה, אז הוא אמר לי מה היה. אמרתי, בוא נה, זה עסקה מחורבנת. כאילו, אני לא אהבתי את זה. עוד את ראה את זה במקום של, אוקיי, את השורה התחתונה, יהיו פה פחות זרים, והזרים שהגיעו יהיו יותר טובים. שזה בסוף מה שאנחנו... לא רק זה, גם ראיתי את המקום הזה שבאמת זה קורה תוך כדי הסכם. ברגע שהצלחנו להביא איזשהו משהו, שהוא משפר משמעותית את המצב, וזה גם תוך כדי הסכם, מבחינתי זה היה הדבר שהיה נכון לקבל. אני חשבתי לתת עוד כסף למקום שהוא לא טוב, זה כמו מבחינתי עסק כושל. עסק כושל בא ומבקש עוד הלוואה, אתה לא תיתן לו, כי הוא עסק כושל. אני חושב שהכדורסל הישראלי ככלל הוא עסק כושל, סחרו לי ההישגים של הנבחרות והכל. וחשבתי לתת עוד כסף בלי תנאים, למרות שהוא כן נתן תנאים כאלה ואחרים. זה היה בעיניי, אבל בואו נסיים רגע, נסיים את זה אופטימי. תמיד. אז קודם כל, מהרגע שעודד התחיל עד הרגע שהוא סיים, אני חושב שהכמות מקומות עבודה בשתי הליגות הראשונות עלו משמעותית. וזה בעיניי השורה התחתונה. ליגה לאומית עם החוק מתאזרחים שאומר שמותר עד מתאזרח אחד מקומי, לא מקומי, שחקן, חדש. שפחות שלוש שנים. אתה חייב לרשום בטופס 9 שחקנים מקומיים בליגה לאומית. שזה, כששמעתי על זה, ועוד שמעתי על זה רק בדיעבד, וזוכר שלחתי לו הודעה, אמרתי לו, עודד, מה זה לא, לא קיבל פומבי, מישהו אמר לי על זה, ואז אמרתי, לא, זה בכלל לא עבר, ואז דיברתי, עושה לי כן, גיל, זה עבר, פשוט, אתה יודע, לא... אני, כן, אני לא... כן. אז זה לא זה, את מה שאני אמרתי פה, זה לא צריך להיות, רגע, אם עודד שעשוע הוציא את זה חוץ או לא, זה צריך להיות איזה משהו. אני רשמתי על זה, אני רשמתי על זה, כי אמרתי, אני רשמתי את זה. בואו, תקשיבו, לא מבינים, אתה יודע כמה מקומות עבודה הוא הכניס לליגה הלאומית, והליגה הלאומית הוציאו כל כך הרבה שחקנים, שזה מטורף. זה היה מבחינתי החוק, אני אומר לך שכשהוא אמר לי שזה עבר, שבחר שהתרגשתי, והייתי בחוץ כבר. נכון, אני זוכר שהתרגשתי. התרגשתי, כאילו, אני אומר, בואו נה, זה נותן כל כך הרבה מקומות עבודה לשחקנים, במקום לתת, שמי שישמע אותי הבית יגיד, המתאזרחים, למי שטוב ישראל, זה לא נכון. הם פשוט מביאים את זה כי הם באים או בחינם, כי הם באים מבתים מאוד עמידים רובם, ככה זה, או בגרוש וחצי, ואז יוצא מצב שילדים לא מקבלים את ההזדמנות הזאת. שאני לא מדבר איתך, שאתה מביא את האזרח שיהיה השחקן המוביל, סבבה. שאתה מביא אותו להיות 9-10, לא בשביל זה, לא בשביל זה התכנסנו. כן. ואני בעד את האזרחים שיהיו טובים ושישפרו את הכדורסל, אל תביא לי משהו שיש לי. כי מבין? אל תשקיע במה שיש לי, בוא תשקיע בילד שלך מהנוער. יש קבוצות, קבלות ארגזים של כסף מהעירייה. אין ילד אחד מהנוער בבוגרת. אחד, עכשיו הורים לא, עכשיו יש כאלה ששאלתי אותם, לא מספיק טובים. אתה מבלבל לי את המוח, 12, 11, 10 לא מספיק טובים, לא באמת. זה בדיוק זה, זה כל כך נכון, וזה גם מחזק גם את האמירה שכל הזמן הייתי שומע, שאין מספיק שחקנים ישראלים. אין מספיק, זה משפט שהוא אי אפשר לגבות אותו בכלום. בכלום. אז אם, לא יודע, איך שהוא יוצא להיות עוד פעם פסימי, אבל לא יודע למה. זה הטבעי. אז האופטימי זה שהוא התחיל עם איקס מקומות עבודה, עשייה עם זה עם קצת יותר מאיקס, שבאופן כללי העשייה הייתה אדירה, ומתוך שהוא יישאר קרוב לכדורסל בצורה כזאת או אחרת. יעזור לחדש, למנכ"ל החדש. יעזור גם בצורה הפרטית, עם החבר'ה שיש לצור, גם חבר'ה צעירים שבאים לאימונים, והיתרון שלו שמעבר ליכולת של הכדורסל שהוא מביא, הצד המנטלי שהוא כנראה הרבה יותר חשוב. כן. אז אני ממליץ לכל ילד צעיר ששומע הורים, דברו עם עודד, זה יעזור לכולם, בטח יעזור לילדים האלה. אני נגיד אין לי סבלנות עם מישהו, זה קרה מצב שהורים שאלו וזה, לא אין לי סבלנות לזה, רק לשלי יש. זה מהצד האופטימי מה שנעברת? עוד פעם. אני אופטימי בשביל עודד. אז עודד, תודה רבה שבאת. שיהיה לנו בהצלחה בכל דבר שתעשה ומה שאתה צריך, אנחנו איתך כמובן. יעקב, תודה לך, גם תודה שכיוונת אותי קצת, כי בגלל שזה אישי יותר, אז הלכתי קצת לאיבוד, אז מזל שיעקב פה. אבי גם כנראה גאה, כי אבי גם אוהב לחתוך אותי. המון תודה. עכשיו אני מבין אותו. עכשיו אתה מבין אותו. רק עכשיו, אחרי 50 פרקים. אז המון תודה, ונתראה שבוע הבא. כן. אנחנו עוד לא יודעים מי מה אמרו, אבל יהיה מעניין. 50, יאללה, שיהיה לכם מזל טוב. תודה רבה. תודה.